היום בסרטון אני עומד לעבור בכל הסופרים בארץ רק כדי למצוא את המשקה החדש שפסטיבל יוציא במהדורה מוגבלת. מה קורה? יש לכם אקסל משמש אפרסק? המון יוטיוברים כבר טעמו ודרגו אותו ממש טוב. אימאלה, וואו. זה טוב. תשמע, זה טעים. ואני החלטתי שאני רוצה לנסות להשיג אותו בעצמי. טוב חבר'ה, יש פה מלא אקסל אבל אין פה שום דבר של פסטיבל. יאללה, חמד הבא אחי. אקסל של פסטיבל. אבל הבעיה פה היא שבעוד 24 שעות אני עולה על טיסה לתאילנד וחוזר רק בסוף יולי. ובגלל שהמשקה הזה במהדורה מוגבלת אין סיכוי שכשאני אחזור הוא עדיין יהיה במדפים, אז ניסיתי להוציא את המיקום שלו מפסטיבל עצמו. מה איתך פסטיבל? מה הולך? מה, אתה כנראה לא מכיר אותי? שגתי את הטלפון שלך דרך יוטיוברים אחרים, אבל יש לי בקשה קטנה אחי. אוקיי. יש לי ערוץ יוטיוב, ראיתי שכמה יוטיוברים המליצו על האקסל החדש שלך אחי, והאמת שרציתי לעשות איזה סרטון, אמרתי אולי זה יכול להצליח, והבעיה היחידה זה שמחר אני טס בעיקרון, ואני יודע שזה מהדורה מוגבלת כאילו וממש קשה למצוא את זה, אז רציתי לשאול אם אתה יודע אולי להכווין אותי לאיזה חנות או איפה שאני יכול להשיג את זה. וואו, מחר אתה טס? כן, מחר. איפה אתה גר? אני אזור המרכז, ליד נתניה. אני בעצמי לא כל כך יודע איפה יש בדיוק באיזה חנויות. תשמע, אני לא בטוח שאתה תצליח ביום אחד למצוא את זה, כאילו עכשיו זה באמת ברמה שאין בחנויות, אין כמעט למצוא את זה, אז אני לא רוצה לבאס אותך או משהו, אבל עד מחר אני לא בטוח שאתה תצליח. תנסה אולי, לא יודע, ללכת לקיוסקים לשאול חבר'ה, זה כרגע באמת ברמה שאין כמעט למצוא, אז אני לא יודע אם עד מחר אתה תספיק. אזור נתניה. וואי, האמת שאני יכול לבדוק, אני אבדוק ואני אעדכן אותך אם אני אמצא משהו, בסדר? סבבה. טוב, תודה רבה, יאב. יאללה, זה כיף, יאללה. ביי. בהצלחה. הוא יצא גבר רצח וענה לי למרות שהוא לא מכיר אותי, אבל הוא לא ממש עזר לי. אז החלטתי פשוט ללכת להסתובב בארץ ולחפש בכל מיני מרקט שיש. וואי, גדול. מה אתה מצטער? סרטון לא בית ספר, זה עבודה. אני גם התקלונה שלך אותם לחפש את פסטיבל. אחי, למה אין פה משהו? אין אקסלים. יש את כל האקסלים חוץ של פסטיבל, אחי. וואי, תראה גם כמה יש, אחי. לא בסדר, למה רק יש את פסטיבל? מה, בחור? אין בעיה. כל העובדים התחילו לזעום עליי, רק כי חיפשתי את האקסל החדש של פסטיבל. זה גרם לי לחשוב שאולי הם מסתירים משהו. אז הלכתי למחסן האחורי של החנות כדי לוודא שהם לא מסתירים ממני שם את האקסל של פסטיבל. אחי, מתי זה למחסן האחורי? אולי הם מחביאים את האקסל? אחי, פתאום באמת יש פה. אחי, מוצא. למרות שזה מחסן, לא זה לא נראה כמו מחסן, אבל בסדר. זה נראה כמו חלק מהחנות. הבנתי שאני לא רצוי פה, והחלטתי לעבור לעיר הבאה שהיא תל אביב. ואם גם פה אני לא אמצא את האקסל, אני באמת לא יודע איפה אני אמצא. היי, מה נשמע? רציתי לשאול אם שמעתם על פסטיבל. על מה? פסטיבל. אוקיי, אז זה סוג של משקה שכאילו אמור להפוך אותך לסיגמה. סיגמה. זה סוג של אריה, כאילו. רגע, אתה רוצה לשחרר אותה, לקנות את זה או? אני עושה לקנות את זה בעצמי, אני מחפש מישהו שמכיר, כאילו, שראה את זה אולי. לא, איפה שמעת? מהטיקטוק האמת. נגיד, פוליטיקה, אתה מתעניין? אתה יודע משדרנית שצריך להילחם על המדינה, אתה יודע? אתה חובר? כמובן. בינתיים זה חשוב. אני כל היום ברחוב, האמת שאין לי בית. אני לא לומד, נשארתי. זהו, אני מקווה שהמשקה יציל אותי כאילו. האמת שאני מצביע ליואב דגני. יואב גני? יואב דגני. יואב דגני? כן. אה, מהגימנסיה או לא? כן, מהגימנסיה. דגני מהגימנסיה, אבל הוא לא אין לו מפלגה. הוא עכשיו רוצה שביבי יפרוש והוא ייכנס. בטח, ביבי שממש פורש. מה פורש? הוא יהרוג את כולנו קודם, ואז יהיה לו קל לפרוש. למה ביבי נבחר? את אומרת שהם חבורה של בבונים. משהו כזה. אם אתם לא רוצים להפוך לבבונים, כמו שהם הסבירו, רק תירשמו לערוץ עכשיו וזה יציל אתכם. חבר'ה, אני לא מבין, גם פה יש רק אקסל רגיל. למה אין פה אקסל של פסטיבל? אני לא מבין מה... אחי, זה נראה לי באמת גזענות. רק כי היוטיובר לא מבין את האקסל של החנויות. אני לא מבין מה קורה פה, אחי, באמת לא מבין. למה אתם לא מבינים את האקסל של פסטיבל? יש פה מלא אקסלים, אבל אין פה שום דבר של פסטיבל, כאילו. אין בעיה, תודה. בוא למנהל. מנהל היא אומרת לי, אין בעיה. אני אלך למנהל. אין פה יציאה, אחי, תקעו אותי. אתה אלכסנדר? מה שרציתי לשאול למה אתם לא מביאים פחיות אקסל של פסטיבל?
פסטיבי. הוא עושה אקסל חדש כזה, זה לא משתתי, זה פשוט פה. לא מכיר, אני אבדוק עם השוחה. שואלים אותי אם אתה מוכר סיגריות אלקטרוניות. לא. גם לא פסטיבי וגם לא סיגריות כאילו? סליחה? יש לכם את האקסל של פסטיבי? לא. לא? טוב, תודה, ביי. יש פה מלא אקסל, אבל אין פה שום דבר של פסטיבי. יאללה, בוא אחי. אחרי שהסתובבתי בתל אביב ואפילו שאלתי את שתי הבחורות הנאות האלו על האקסל, אמרתי שאף אחד לא יודע על זה ושאין לי סיכוי לעבור את כל הארץ לפני הטיסה שלי, אז החלטתי לקרוא לעזרה מדור אל חבר שלי ולהציע לו הצעה מאוד מפתה. דורל. שמע, אני צריך עזרה אחי. אני צריך עזרה אחי. אני מחפש את המשקיף הפסטיבי אחי, ואני מחר טס לתאילנד. באקסל, כן. ואני לא אספיק בחיים לעבור בכל הארץ. אני צריך, אם אתה יכול, אחי, עכשיו לרוץ, לקחת טיסה לאילת, אחי, לחפש לי שם. עליי, כאילו. רציני? באמת? יאללה, שולח לך, נו, ביי, אחי. מה? איזה גבר, אחי, למה שהוא יצא לאילת? אז בזכות דורל אני לא צריך להגיע לכל דרום ישראל והחלק הזה פונה לי מהיום. אבל עכשיו בזמן שהוא בדרך לאילת לחפש, אני חייב להמשיך לחפש פה במרכז. יש לכם את האקסל של פסטיבי? תודה, ביי. יש פה רק את האקסל הרגיל, אין פה שום דבר שקשור לפסטיבי. אחי, אני באמת לא יודע מתי אנחנו נמצא. הגענו עד תל אביב, אני מקווה שאנחנו נמצא בקרוב. חיפשתי בכל קיוסק בתל אביב ופשוט לא מצאתי, אז החלטתי ללכת על אסטרטגיה שונה ולהיכנס לחנות רצינית הפעם. היי, יש לכם פה את האקסל של פסטיבי? אין? למטה, אוקיי. מה שיש למטה, אחי. את עובדת פה? אמרו לי שיש פה למטה את האקסל של פסטיבי. אקסל של פסטיבי? אין פה? המוכרת למעלה אמרה לי כאילו לרד למטה. מה זה, גמותק כאילו? כן, זה מותק. של יואב דיגני, הוא מעצב כזה. יואב דיגני זה המעצב שלו. אחי, אני לא מבין למה אין את זה בשום מקום. אשכרה אפילו בסטורי אין את האקסל של פסטיבי. פסטיבי, מה עובר אליך? אחי! רגע. יש פה את האקסל של עומר לוי? אחי, אין את פסטיבי, בשוק. אחי, אנחנו לא תומכים אוהב. מה זה עומר לוי? מה זה עומר לוי? ואחי, זה נראה לי שוביניזם, אני לא מבין למה יש פה רק את עומר לוי. יאללה, בוא. סליחה? יש לכם את האקסל של פסטיבי? בטוח? של עומר לוי יש לכם? תגיד, תאמת את האקסל? תאמת שלא. לא? זה של פסטיבי? כן. היי, אתה טים פסטיבי או טים עומר לוי, אחי? לא אוהב אקסל. לא אוהב אקסל! אחי, תגיד שאתה אוהב אקסל כי הם משלמים לי. אוהב אקסל. סתם, לא משלמים לי, אחי, יאללה, בעיה. מה קורה? רציתי לשאול אם אתם ראיתם פה במקרה את המשקה החדש של יואב דיגני. מה? Yeah. You want English or Spanish? English? Okay, so first to move is gay. Baby, you got something in your nose. Sniffing in that cake. Did you feel the... Hope you find peace for yourself. New boyfriend. אחרי שהבחורה החביבה הזאת התוודה לבעלה ויצא מולו מהארון, עברתי בעוד כמה סופרים ובכולם אמרו לי לא, אבל אז הצלם שלי קלט משהו. זוזו רגע, יש להם את זה, מה אתה מטורף? יש להם את האקסל החדש. למרות שהקופאית אמרה שאין, האקסל היה שם. טוב, לכם אני לא מאמין. אני לא מאמין למראה עיניי, אחי. איך בוטחים את זה? קרה? תלם? חיים שלי חיפושים. מנחם אותה, תעביר לי את זה. אחי, אבל זה של עומר לוי. אבל זה של עומר לוי. ידעתי, כאילו... כל טוב. 3:16? אני לא מאמין. יונתן, אתה רוצה גם? אני לא מאמין. אחי, נשאר רק 3. יאללה, אחי. אני בשוק. את מבינה שעכשיו כאילו מלא ילדים יבואו לפה. כן, היה לי כמו. אבל זהו, מה נגמר לי, אין כבר... לא מביאים עוד? זה לא סקיבדים מסדה, מה? לא, שהם לא מביאים עוד, זה כאילו לא סיגמה. מה, כמה ילדים קנו מחד היום? אין עוד בכלל? תשמעי, לי אמרו כאילו שזה ממש מגעיל. אני קונה רק אם שילמו לי לסרטון כאילו 10,000 שקל. כן. טוב, תודה רבה, ביי. ואחרי שסוף סוף, אחרי כל הזמן הזה, מצאתי את האקסל, הגיע הזמן לטעום אותו. וואי, אחי. האם זה יותר טעים מהאקסל הרגיל? זה מתוק? מדי, כאילו, מה זה מזעזע? האמת שזה מזעזע, אחי. לא, אני לא חושב שזה עד כדי כך קרוב. אני רואה את זה? טעים. מה, הפסטיבל תשתפר, אחי.
לקנות זירו. יאללה, קולה? סתם, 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 האמת שטעים רצח. אומר לכם את האמת, לפני זה בחיים לא שתיתי מוגז כמעט בכלל, האמת שממש טעים. יאללה. עשינו את זה, אחי. טעים. ובזמן שאנחנו מצאנו ונהננו מהאקסל ממש בתל אביב, שכחתי להגיד לדורל שמצאתי, אז הוא פשוט כל היום עדיין חיפש את האקסל באלת, וזאת התוצאה. אז חבר'ה, עכשיו ברצינות אומר לכם מהלב, אף אחד לא שילם לי לסרטון הזה, ואני באמת ממליץ לכם ללכת ולטעום את האקסל הזה, הוא באמת במהדורה מוגבלת, ובאמת נהניתי ממנו למרות שאני לא אוהב מוגז בדרך כלל. תודה רבה לכל מי שצפה עד לפה, תירשמו לערוץ, אנחנו נתראה בסרטון הבא. תירק.